לפני 12 שנה נולדה לנו ילדה וקצת יותר. היא דיברה ג'יבריש, אנגלית, עברית וקצת יותר. היא הלכה לגן, לבית הספר ולתנועה וקצת יותר. ועכשיו היא בת מצווה וקצת יותר. לימור, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם וקצת יותר. את כל הבריאות שבעולם וקצת יותר. ורק שתהיי הכי מאושרת שאפשר וקצת יותר. מזל טוב.